היי, אנחנו נדבר על נושא של ה-if, וכאן, אם תשימו לב, אני אחזור על כל החישובים שעשינו כאן, כדי שגם אנחנו נדע מה עושים. אמרנו, כדי לעשות את המזג ומרכז, אנחנו באים מכאן ועד לכאן, ולוחצים מזג ומרכז ומסדר, אפשר להוסיף קו מתחת, וזה יפה. כאן, לגבי סך הכל תרנגולות, יש לנו 4 לולים, ו... 50 תרנגולות. זאת אומרת, אני צריך לכפול זה בזה. מה אני עושה? לוחץ שווה, זה כפול מספר התרנגולות ללול, ולוחץ Enter. כאן אני עכשיו אראה לכם משהו נחמד. אפשר לעבור פה לפינה, ככה. מספיק שעשיתי את התרגיל הראשון נכון, אני בא פה לפינה, תסתכלו מה אני עושה. לוחץ וגורר, ואופ, הוא נתן לי על כולם. אותו הדבר גם פה, סך הכל, ככה טוב, כן, לוחץ, עשיתי את הראשון נכון, אני יכול לבוא פה לפינה, עד שיש לי כזה פלוס, לוחץ, גורר, והוא עושה לי. אז הוא מחשב לי, מינימום, אותו הדבר, באים לכאן, מינימום, ככה טוב, למנהון לאון, ואנטר, בא לכאן, לוחץ, גורר. מקסימום, אותו הדבר. מספיק שעשינו את הראשון נכון, אין בעיה. ככה זה לא טוב, אני חייב לגלול מכאן לכאן ואנטר. ממוצע, אותו הדבר. אם אתם לא מבינים, תעצרו אותי, אני אסביר. למרות שזה הקלטה. עשיתי אותם נכון, אני בא, גורר, יופי. עכשיו, כאן אמרנו, יש לנו את ה-if הראשון. ה-if אומר לי ככה, פונקציות נוספות, if, אישור, ואני שואל, אם זה... אמרו לי ככה, אם ההסתברות למחלות, אם מספר התרנגולות גבוה מ-55, ייכתב גבוה, אחרת נמוך. אז גם פה, רגע בואו נסדר את זה, אז פה אני בא לכאן, ואני אומר, אם זה גדול, לא, זה לא סימן גדול, מ-55, זאת השאלה שלי, אם כן אני רושם גבוה, ואם לא, אני רושם נמוך. עשיתי, סיימתי את זה, אני לוחץ על אישור. מספיק שהראשון נכון, אני בא לכאן, שימו לב, גם פה, לוחץ גורר, והוא עושה לי על כולם. עכשיו, הוספתי עוד עמודה, ופה שאלתי שאלה אחרת. ההסתברות למחלות, אם המספר התרנגולות גבוה מ-55, התווסף 24 תרנגולות, אחרת יש להוריד 13 תרנגולות. כאן יש לי גם if וגם חישוב. שני דברים. אני בא לכאן ואני עושה פה פונקציות נוספות, if, אישור. עכשיו תראו איך אני עובד. אני מתחיל לקרוא את השאלה. ככה אני עובד. הכי קל לעבור לפי הסדר. אם מספר התרנגולות גבוה מ-55, יתווסף 24 תרנגולות. אני בא לכאן. אני אומר, אם זה גדול מ-55, יש להוסיף 24 תרנגולות. אז מה אני עושה פה? אני לוחץ על זה, ואני אומר לו, תוסיף לו 24 תרנגולות. כי זה מה ששאלו אותי. אחרת, יש להוריד 13 תרנגולות ללול. אני בא לכאן. ומה אני לוחץ? מה לדעתכם? על איזה תא? יש להוריד. השנייה. איזה? תגידו לי מספר תא, הכי קל. סי כמה? סי 3. יפה. C3 פחות 13. האם זה מובן? עוד הפעם? יופי, עוד הפעם. אישור? כמה הוא צריך לתת לי פה לפי מה שיש לכם פה? תסתכלו על התרגיל, סוואלה. מה התוצאה שאני אקבל לדעתכם מניחת אישור? 37, יפה, למה? תראו איך הוא... 50, וזה לא 55. יפה, הוא לא 55. עכשיו, אם הוא לא 55, יש להוריד 13. ככה הוא עובד, הוא עובד לפי כן ולא. אם כן, הוא היה מוסיף לי 24, עוד פעם, אישור. אני חוזר עוד פעם. בא לכאן פונקציות נוספות. ואני שואל if. מה השאלה? אם מספר התרנגולות גבוה מ-55, אם זה
גדול מ-55, מה אמרו לי? תוסיף 24 תרנגולות. אז על מה אני לוחץ? חכי לו את. מי יכול להגיד לי? מי יכול לעזור לי? C4, יפה. מה? פלוס? 24. יפה. למה? כי זה אם כן. הוא גדול מהר. אם כן, מה יקרה אם כן? תוסיף לו 24. ואם לא? נכון. זה פחות 13. יפה. אישור. אני בא לכאן, לוחץ, גורר. זה, אני מעלה לכם אותו גם לאתר. דבר נוסף. למדנו על F4? עוד לא. אז תסתכלו. כאן נרשום, זה נקרא אתם יודעים מה, חכו. אני רוצה להראות לכם עכשיו תרשים. תרשמו בבקשה, תרשים. מה זה תרשים? את לא צריכה להקליט, אני אעלה לכם את זה. בסדר, אנואר, אין בעיה. מה זה תרשים? תרשים זה יכולת להציג את זה בצורה של גרף. לדוגמה, מה יהיה לכם גם במבחן? הצג את שם המשק אל מול סך הכל תרנגולות. תרשים עמודות. עכשיו תראה. אני רוצה, כמו של, אגב, למדנו את זה גם בפאורפוינט, אתם זוכרים? עם העמודות האלה שעשינו? יופי. אז עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה כאן. אני בא לפה ואני צריך להציג את הסך הכל תרנגולות בתרשים. אני מסמן את העמודה הראשונה, זה שם של המשק. לוחץ על המקלדת על קונטרול. תסתכלו בצד שמאל למטה, יש CTRL. לוחץ, מסמן את השני. סימנתי את זה ואת זה. לאחר מכן אני לוחץ על הוספה, וכאן יש לי פה כל מיני תרשימים. בואו ניקח פה, הנה עמודות. אתם רואים? נכון. לחצתי עליו, הנה תרשים עמודות. אפשר להציג את זה ככה, עם מספרים, אחוזים, צורות כאלה. ראיתם? אם אני רוצה להציג את הגדול ביותר בצבע אדום, לוחץ קליק ימני, עיצוב נקודות, ואני אשים אותו פה עם מילוי בצבע אדום. סיימתי, סוגר, יופי. את זה אני מבקש להעביר אותו לתרשים חדש, העבר לגיליון חדש. עוד הפעם אני אראה. עוד הפעם. תסתכלו טוב בבקשה. כאן אני ארשום, אצג את שם המשק אל מול, שימו לב, אל מול עמודה F. תסתכלו איך אני עושה. אני מסמן את הראשון, לוחץ על קונטרול ומסמן את השני כאן. סימנתי את שתיהם. מה אני עושה? לוחץ על הוספה, ופה אני אבחר נגיד טורים. הנה, אתם רואים? פשוט אני לוחץ עליו והוא מראה לי את זה. כאן אני מעביר אותו לגיליון חדש. אישור. שימו לב, התרשים הראשון היה פה, וזה התרשים השני. גם פה אני יכול לקחת פריסה ולעשות אותו בכל מיני צורות. ככה, ככה. אם זה מוצא חן בעיניי, אני רוצה לצבוע את הגדול, קליק ימני, עיצוב נקודות, וכאן אני בוחר. אפשר לעשות מילוי של תמונה, של תבנית, כל מיני צורות כאלה. סיימתי? יופי. שימו לב שלמטה, תרשים אחד, תרשים שתיים, והתרגיל. אוקיי? אז תצלמו את זה בבקשה ותוסיפו את הדברים האלה, ואנחנו נמשיך. את זה אני מעלה לכם ליוטיוב, נקרא לו אקסל או מימה. בסדר?
ביוטיוב. אה? אקסל אומיימה? אומיימה, איוה.